אורי, שלום, זה נרי. להיום אתה בסטנד ביי, אני מבקשת שתנוח כמה שיותר. אם מוציא אותך, זה יהיה כנראה מאוחר בלילה להצטלם כמה שעות, אז אני פשוט מבקשת שתלך לישון מוקדם. להתראות. שלום אורי, שלום אורי, השעה 9:15 בערך. זה נרי, אני מורידה את אורי מהסטנד ביי, הוא לא יצטלם הערב, אני אהיה איתכם בקשר, הוא כנראה מצטלם ביום חמישי. תודה. שלום, אורי, זה נרי, התוכניות להיום מתבטלות, אני חוזרת מתבטלות, כנראה שגם אלו של יום שישי מתבטלות, ולעומת זאת אתה תצטלם בסביבות הצהריים ביום ראשון, וביום שני את סצנת בית הכנסת. זהו, זה מה שאני יודעת כרגע, להתראות.